שמשתמש בטרור ואלימות במשך 100 שנה, זה צד אלים, רצחני. כן, מפריע לי הניסיון הזה כאילו כל הזמן. איך אתה אומר כאלה דברים? איך אתה אומר? מה זאת אומרת איך אני אומר? זאת המציאות. זה הכל המצאות וזיופים ושקרים. הוא לא מאמין למילה. הוא לא מאמין למילה, זה האנשים שהביאו את אוסלו. האנשים האלה גרמו לרבין להביא את אוסלו. הוא נשבר והוא הביא את אוסלו, הביא את הקטסטרופה הזאת. הכי טוב ליהודים, כן. שיחזרו מאיפה שהם באו. זה לא אדמה שלהם. אבל לא היה להם מי יודע מה טוב שם ליהודים. מה אכפת לנו אנחנו? הכי טוב ליהודים, כן. שיחזרו מאיפה שהם באו. זה לא אדמה שלהם. אבל לא היה להם מי יודע מה טוב שם ליהודים. מה אכפת לנו אנחנו? אבל שם היה בית מקדש. אין דבר כזה, לא היה בית מקדש. אתם חולמים שהיה בית מקדש. אבל שם היה בית מקדש. אין דבר כזה, לא היה בית מקדש. אתם חולמים שהיה בית מקדש. אבל שם היה בית מקדש. אין דבר כזה, לא היה בית מקדש. אתם חולמים שהיה בית מקדש. I want my people to see and study the Israeli experience. After all the tragedies that this amazing nation had to face, their focus was not to take revenge. After the Holocaust, the focus was to survive and to choose life over death. Unfortunately, my people did not learn from this amazing experience. And they are doing totally the opposite. They're seeking death over life. This is why I say that Israel is the solution, not the problem. I want my people to see and study the Israeli experience. After all the tragedies that this amazing nation had to face, their focus was not to take revenge. After the Holocaust, the focus was to survive and to choose life over death. Unfortunately, my people did not learn from this amazing experience, and they are doing totally the opposite. They're seeking death over life. This is why I say that Israel is the solution, not the problem. في تاريخ الشعوب ونضالاتها يحتل الشهيد قمة المجد لا قيمة عليا فوق الشهادة الشهيد هو الذي يفتح الطريق هو الذي يسطر بدمه الطريق إلى الحرية والانعطاق الشهيد هو رمز الوطن وتحية إلى آلاف الشهداء في الوطن والمهجر وتحية إلى شهدائنا وشهدائكم في الخط الأخضر هؤلاء الذين أراد المحتل لهم أن يسموا إرهابيون ونحن نقول لا شيء أسمى من هؤلاء الذين قضوا من أجل الوطن שלפחות ויינט, הארץ ועיתונים אחרים ואתרים אחרים היו מספיק הוגנים כדי לא לשדר.
חבר הכיבוש הזה הוא זמני, והשלטון לא הריבוני. הוא זמני, זמני. לא ביקשתי את הסכמתך. לא ביקשתי את הסכמתך. לא ביקשתי את הסכמתך. הצלבנים עברו, הבריטים עברו, וגם הכיבוש הישראלי יעבור מסגד אל-אקצא. הכל זמני. חבר הכיבוש הזה הוא זמני, והשלטון לא הריבוני. הוא זמני, זמני. לא ביקשתי את הסכמתך. לא ביקשתי את הסכמתך. לא ביקשתי את הסכמתך. הצלבנים עברו, הבריטים עברו, וגם הכיבוש הישראלי יעבור מסגד אל-אקצא. הכל זמני. בית המקדש הראשון, מקדש שלמה, ובית המקדש השני עמדו על תילם בהר הבית בירושלים שנים רבות רבות, כשאבותיך ואבות אבותיך עדיין עבדו לאלילים, לעצים ולאבנים אי שם במדבריות ערב, בסעודיה ובמקומות אחרים. בית המקדש הראשון, מקדש שלמה, ובית המקדש השני עמדו על תילם בהר הבית בירושלים שנים רבות רבות, כשאבותיך ואבות אבותיך עדיין עבדו לאלילים, לעצים ולאבנים אי שם במדבריות ערב, בסעודיה ובמקומות אחרים. Hamas was born to destroy the state of Israel. Hamas was born to destroy, and Hamas doesn't know how to build. I can say this because I have the authority to say that. I grew up in the heart of Hamas leadership. My father, Sheikh Hassan Youssef, is one of the founding members of Hamas organization. My family had to pay a very high price for the cause of Hamas. And we had to suffer more than any Palestinian family. So Hamas, at some point of my life, was my project. It was my business and my family's business. And I know about Hamas more than its members know about it. I want my people to see and study the Israeli experience. After all the tragedies that this amazing nation had to face, their focus was not to take revenge. After the Holocaust, the focus was to survive and to choose life over death. Unfortunately, my people did not learn from this amazing experience, and they are doing totally the opposite. They're seeking death over life. This is why I say that Israel is the solution, not the problem. הכי טוב ליהודים, שיחזרו מאיפה שהם באו. זה לא אדמה שלהם. אבל לא היה להם יודע מה טוב שם ליהודים. מה אכפת לנו אנחנו? הכי טוב ליהודים, שיחזרו מאיפה שהם באו. זה לא אדמה שלהם. אבל לא היה להם יודע מה טוב שם ליהודים. מה אכפת לנו אנחנו? אבל שם היה בית מקדש. אין דבר כזה, לא היה בית מקדש. אתם חולמים שהיה בית מקדש. אבל שם היה בית מקדש. אין דבר כזה, לא היה בית מקדש. אתם חולמים שהיה בית מקדש. אבל שם היה בית מקדש. אין דבר כזה, לא היה בית מקדש. אתם חולמים שהיה בית מקדש. في تاريخ الشعوب ونضالاتها يحتل الشهيد قمة المجد لا قيمة عليا فوق الشهادة الشهيد هو الذي يفتح الطريق هو الذي يسطر بدمه الطريق إلى الحرية والانعطاق الشهيد هو رمز الوطن وتحية إلى آلاف الشهداء في الوطن والمهجر وتحية إلى شهدائنا وشهدائكم في الخط الأخضر هؤلاء الذين أراد المحتل لهم أن يسموا إرهابيون ونحن نقول لا شيء أسمى
من هؤلاء الذين قضوا من أجل الوطن. אני מברך את השהידים שהזכרתי אותם שנהרגו על ידי חיילי כיבוש. אני מרכין להם ראש. אני מרכין להם ראש. תראו לאיזה מצב הגענו. איזה פרלמנט היה מאפשר לך לברכת. פרלמנט שבו אתה מברך שהידים שעושים טרור. שלפחות ויינט, הארץ ועיתונים אחרים ואתרים אחרים היו מספיק הוגנים כדי לא לשדר. As I said, I worked for the security of Israel, and in the meantime, I still love my people. Our goal was not only to bring security to the state of Israel. Our mission on daily basis was to save human lives. Arabs, Palestinians, Israelis, Americans, and all type of people. That was our duty. And this is the truth that I learned for many years. That was our responsibility. When Arabs, with their propagandas and Palestinians, try to describe Israel as thirsty for the Palestinian blood, this is a lie for cheap political achievements. I was a witness, I have been a witness, and I know that Israel is not the problem in the Middle East. Israel is the solution to the Middle East. I want my people to see and study the Israeli experience. After all the tragedies that this amazing nation had to face, their focus was not to take revenge. After the Holocaust, the focus was to survive and to choose life over death. Unfortunately, my people did not learn from this amazing experience, and they are doing totally the opposite. They're seeking death over life. This is why I say that Israel is the solution, not the problem.